שלום לכולם, אנחנו משרד המשפטים, האגף להסדרת מקצועות רישוי, זכינו לעבוד כבר פעמיים בחסדי נעמי, להתנדב ולארוז חבילות. לפני חודש ארזנו חבילות לחמץ, ועכשיו שאנחנו ממש פסיעה מהחג, הגענו לאסוף פה חבילות ולעשות ולצור חבילות ונזקקים עם דברים שונים לפסח. אנחנו שמחים שניתנה לנו הזכות הזאת להגיע ולתרום ולעשות ושיהיה רק טוב. תודה לחסדי נעמי על הזכות שלכם לתת לנו לבוא ולהתנדב. תודה לכולם, שיהיה בשורות טובות, שיהיה חג שמח. עם ישראל חי, שהחטופים יחזרו בעזרת השם לשלום, בריאים ושלמים, וכל הפצועים יהיו בריאים ושלמים ויחזרו לביתם, לשבת עם משפחתם בחג. תודה לחסדי נעמי, תודה לכל האגף ולכל האנשים שהגיעו. ושמחנו לעזור.